עכשיו נעשה אנבוקסינג לתופעה של הצבעת מחאה. או במילים אחרות, מי שרוצים להשפיע בלי להצביע. פתק לבן. המחשבה שפתק לבן משמש כהבעת מחאה שאין למי להצביע היא טעות די רווחת. למעשה, בישראל, הפתקים הלבנים נחשבים ככל פסול ולא יותר, כך שמחאה זה לא. דונלד דאק. יש מקומות בעולם בהם אפשר לכתוב על פתק לבן שם כלשהו שאינו מבין המועמדים. בשוודיה ובפינלנד, הצבעת מחאה נפוצה היא עבור דונלד דאק, אם כי הוא אף פעם לא קיבל מספיק קולות כדי להיכנס לפרלמנט. לפעמים, הצבעת מחאה יכולה לשנות את המפה הפוליטית. מפלגת הגמלאים, זוכרים אותה? ההפתעה של הבחירות לכנסת ה-17, שזכתה בשבעה מנדטים מעל לכל התחזיות. בניתוחים שנעשו אז, שיעורי הצבעה גבוהים למפלגה, הוסברו כהצבעת מחאה כנגד המדיניות הכלכלית שפגעה בשכבות החלשות, וכביטוי של ייאוש מהפוליטיקה הישראלית. האם לדעתכם תהיה הצבעת מחאה גם בבחירות האלה? איימן עודה, הרשימה המשותפת. מאז שנות ה-70, שיעורי הצבעה ביישובים הערביים נמוכים יותר מאשר ביישובים היהודיים. אבל בבחירות 2013, ובמיוחד ב-2015, הפער הצטמצם. ואז הגיעו בחירות 2019, ושיעורי הצבעה ביישובים הערביים שוב ירדו לפחות מ-50%. מחאה בעקבות חוק הלאום, אכזבה בהתפצלות הרשימה המשותפת, כנראה שיש הרבה סיבות. מתקות, ים, המקום האולטימטיבי לבלות בו את יום השבתון למי שבוחרים שלא לבחור. אחרי 3 מערכות בחירות רצופות שבהם עלה שיעור הצבעה, במערכת הבחירות האחרונה נרשמה דווקא ירידה של כמעט 4% לעומת בחירות 2015. האם אי הצבעה היא ביטוי למחאה, ייאוש או סתם עצלנות? הקופסה כבר ריקה והבחירות מתקרבות. אז האם רק מי שמצביע משפיע? אולי גם מי שלא מצביע משפיע? השתתפות בבחירות מחזקת את המשטר הנוכחי. אולי פוליטיקה של התנגדות צריכה כאקט הצהרתי דווקא לא להיות חלק ממנו? אני אחשוב על זה בים. אחרי שאצביע כמובן. ומה אתן חושבות על מי שלא מצביע? ספרו לי בתגובות.